אז ממש היום יצא הטריילר למשחק של בנדי אנד דה דארק ריבה, וחיכינו למשחק הזה 3 שנים. וסוף סוף יצא הטריילר, והוא גרם לי לצחוק חזק חזק, וכשגיליתי אתמול שהוא הולך לצאת, אני עברתי את כל המשחק הקודם עד הסוף. אז אני יודע כבר מה הולך שם במשחק, ועכשיו אני אבין מה קורה במשחק הזה. Another late night, another crazy deadline. You can do this, Audrey. What was that? Audrey! What's wrong with me? Attention, children of the machine. For 211 days, you've lived without the ink. Haunt in your steps. I banished him away. In return, I ask just a little favor. There is a stranger. Bring her to me. They're completely mad. No, I want you! Listen, no, I'm not gonna hurt you. Looked like you needed some help. Don't touch me. Above everything else, stay away from the ink demon. What's an ink demon? He likes to smile, and he kills anything that moves. Here goes nothing. טוב, אז זה הטריילר, בוא נעבור עליו. אז הטריילר מתחיל מהודרי, הדמות הראשית שאנחנו הולכים לשחק בה, והיא מציירת את בנדי. לא יודע למה בקטע הזה של הטריילר הגרפיקה והאנימציה די מוזרה, אבל בהמשך הטריילר הכל דווקא סבבה. ואז אנחנו משתגרים לאיזה משרד כלשהו, ושם אנחנו רואים דמות חדשה בשם ווילסון, או שזה ג'וי דרו, אין לי מושג מי זה. ומאחוריו יש את האינק משין, שבטח בעזרתה הוא הופך אותנו לאיש דיו, מה שבעצם קורה בפריים הבא. פייפר דופק בארון התחבות, ובמשחק הקודם, אם היית מתחבא בארון הזה מול הפרצוף שלהם, אז הם כאילו היו פשוט הולכים, כאילו הם היו מאבדים אותך. ופה אני רואה שבהוסיפו עוד מכניקה חדשה, שהפעם אם הם יראו אותך אז הם ידפקו בארון, שזה מגניב. דרך אגב, פייפר זה הדמות הזאת מהבוטשר גנג, מי שלא יודע. אז אנחנו רואים קרטון של בוריס, את המפלצת החדשה במשחק, את אודרי מטפסת על קירות, שזו מכניקה חדשה במשחק גם, ארונות נפתחות, שזה גם מכניקה חדשה, דלת נפתחת עם היד, ותיקון מכונה בעזרת צינור. וואי, יש יותר מדי דברים חדשים, למרות שתיקון מכונה עם צינור רגיל, זה נשמע דווקא מוזר, אבל נשאיר את זה ככה. ואז אנחנו רואים את הדמות החדשה הזאת, שלפי הבאנר, הדמות הזאת תהיה לצידנו. ואני אפילו חושב שאני יודע מי זאת הדמות הזאת בעצם. הדמות הזאת יכולה להיות הנרי, שזה מי שאנחנו משחקים במשחק הקודם. אבל אני חושב שזה לא נכון, כי מי שמדבב את הנרי הוא בעצם היוצר של המשחק, אז כאילו, ופה אנחנו רואים קול אחר לגמרי, אז רוב הסיכויים שזה לא הנרי, כן. אבל יכול להיות שזה וולי פרנקס, כמו שראינו שהוא מת במשחק הקודם בתור בוריס, אבל אחרי המוות הדמויות חוזרות לחיים בתור מישהו אחר. ויכול להיות שוולי חזר בתור הדמות הזאת. אז בואו נמשיך. ואחרי זה אנחנו רואים כדור שכתוב עליו, אני לא יודע מה כתוב עליו, כי זה פונט שאין לי מושג איך מבינים אותו. אז אם אתם מבינים מה כתוב עליו, תכתבו פה בתגובות. הפסקת לייק, אם אתם לא שמים לייק וסאב עכשיו, אני נעלם מיוטיוב לעוד חודשיים. אז יאללה, שימו לייק, וגם תירשמו לערוץ. אז אנחנו רואים דמות אישה חדשה שנראית כמו הפאפט מפנף, ואין לי מושג עליה כלום. ואנחנו רואים מישהי שמשתגעת ממש, ונראה לי שזאת אליס אנג'ל הרעה מצ'פטר 3,
כי רק היא יכולה להשתגע ככה. אז אנחנו רואים מנורות, ועוד מישהו מחפש את אודרי ועושה לה סייבר בולי. ואז אנחנו רואים את אליס אנג'ל הטובה, מסוף המשחק הקודם, שמנסה להרגיע את אודרי. אז אנחנו שומעים את אליס מסבירה לאודרי שלא כדאי להתקל באינגדימון. ואז אנחנו רואים את הצל שלו, ווואו, תראו איך הוא נראה, קרניים, וזה גם מודל חדש שלו. ואז אנחנו רואים שוב את אודרי, ואנחנו רואים עיר שלמה, ונטים. אודרי סוגרת את היד למישהו, את כל הבוטשר גאנג, באטל. אודרי מטפסת בסולם, מפלצות שמוציאות ידיים, ואת אליס אנג'ל, הרעה עם הטומי גן שלה, שאיתו היא דווקא לנוסקה במשחק הקודם. ואת אודרי קופצת על מישהו, ואז החלק הכי טוב בטריילר מגיע, אודרי פוגשת את הבנדי הטוב. ופה אנחנו מגלים שהמשחק יוצא בדיוק עוד שבועיים, שזה ממש מהר, ממש בעוד שבועיים, וכאן נגמר הטריילר. להגיד את האמת, זה היה טריילר מטורף, אני ממש מקווה שהמשחק יהיה טוב ולא חרה. הטריילר הזה גרם לי לצעוק, לשמוח, זה משהו היה. ואני מזכיר, בשביל עוד סרטונים כאלה, שימו לייק ותירשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון, ונתראה בסרטון הבא.